מאסטר שף הערב ב-9 בערב, איתנו כאן המודח הטרי מאמש יוסי אזולאי, בוקר טוב לך. בוקר טוב, מה שלומכם? אנחנו מצוין, אתה נראה טוב. נראה טוב? כן, שאלתי אותך כשנכנסת לאולפן, מה שבדרך כלל שואלת את כל מי שמודח ומגיע אלינו בבוקר, מה שלומך ואיך אתה, והתשובה שלך מאוד... מה כולם אומרים בדרך כלל? לא, אני בסדר, תדמי, לא בסדר, זה תחומית מהממת, הכל לא, אבל נהדר. אומרים, ברור שאני מאוכזב ואני מבואס, אבל אתה אמרת לי תחושת הקלה. וזה לא שמעתי עדיין, תסביר. אני חייב להגיד שאחרי העניינים האלה ברומו של עולם, אין משהו שיותר מנחם מזה, זה נראה הרבה יותר קליל בעניין שלי בחיים. אז קצת פרופורציה. הקלה במקום מסוים גם, כי לפחות במשבצת שלי, כי אני בא מתחום המוזיקה, ואוגוסט ויולי זה חודשים של עבודה ערב באירועים, בחתונות, זה ז'אנר שאני מאוד מחובר אליו. אז החיבור הזה יחד עם האינטנסיביות העצומה של התוכנית, פשוט סחף אותי למקום מדהים מאוד מצד אחד. מצד שני, הייתי מגיע להופעות, ופתאום בהופעה הייתי אומר, אוקיי, במקום המסיבה הגדולה רק מתחילה, המשימה הגדולה רק מתחילה, וכאילו כבר במקום מסוים איבדתי איפה אני נמצא, אבל אני לא מוותר על זה לרגע, זאת החוויה של פעם בחיים, ואני בפירוש מייעץ לכל בן אדם שחושב שיש לו טאץ' הכי קטן בבישול לאמץ את הניסיון. אז בוא נראה את רגע ההדחה שלך, מה אתה? אני לא ראיתי אותו עדיין. אז בבקשה, תהנה. אוקיי. יוסי. אתה הולך הביתה. אתה יוצר אוכל נפלא. כל נשמתך יודעת לרגעים להיות מובד. אתה יכול להגיע לאן שאתה רוצה עם אוכל. רק תהיה עצמך כל הזמן. זאת עונה נדירה, אני חייב לציין, החיבור בין המתמודדים שהפך להיות מין סוג של מחאה חברתית של הנבחרת מול השופטים, אני אומר כמובן במרכאות ולא אחד נגד השני, שזה משהו מקסים, לגלות את עצמך באחר. בסדר, זה היה כל טוב ויפה, בסוף נפלת על הסנדוויץ'. נפלתי על סנדוויץ', איך יכול להיות על אני לא סנדוויץ'? נוגע בסנדוויצ'ים ביום יום, זה נראה לי... נפלת בנקודה הכי רגישה אצל טלי. ברור, ואני מבינה בסנדוויצ'ים. את אוהבת סנדוויצ'ים? בעיקר אוכלת. 6 בכל בוקר. אז אני פחות, אבל כן, האמת שיש בזה קטע שאתה כל הזמן מחפש את הסופיסטיקייטד ואת להיות יצירתי וזה, וכך גם דורשים ממך. כן. ובסוף שאומרים לך תכין סנדוויץ', כמו שאתה מפנטז עליו בבית, שלפעמים זה גם נקניק ועגבניה. כן. אז שמה אתה נופל, אבל אין פה עניין של ליפול, לקחתי מכאן חוויה שהיא לכל החיים למדתי, זה היה כמו סדנת בישול פרטית, מהשפים הטובים ביותר. מה לא למדתי? הרי מה שרואים בטלוויזיה זה בסך הכל פרק של שעה וחצי, בפועל זה מתקיים 20 שעות של צילום של יום אחד, ו20 שעות לשמוע את אייל שני ואת חיים ואת רושפל ואת מיכל. זו הסדנה הכי טובה של החיים. מה זה היה בסוף התבלין הזה? לא הצלחתי להבין. מאיפה הביאו אותו? דל פפר, זרקו אותי לאתיופיה מאיזשהו מקום, סוג של פלפל. למזלי, זיהיתי את המחוזות, הלך דווקא בסדר, אבל אני חושב שכבר ניכר עליי שבאיזשהו מקום משהו קצת נחסם באנרגיה שלי. טוב, אז סנדוויץ' לא הבאת לפני אבל הבאת הבוקר, פחזניות. אבל את הבאתי הדברים פחזניות האלה ואני הבנתי ששי יודעים היה את פה. הדרך לליבי, אתה מבין? זה לא כזה קשה. הבנתי ששי היה פה אתמול וגם הביא פחזניות. ברור. אז בזכות הפחזניות של שי אנחנו עברנו משימה. אני והוא אנחנו בסדר נמתיק משימת את זמנו של השגריר פה. עם סליחה, פחזניות. אם זה פחזניות. לא מוקדם מדי? ותשמע, דן, גם אני ואתה סוגרים מעגל היום. למה? כי אני הרי זמר, וכבר לא מעט שנים, וגם חלום חיי היה לפגוש אותך עוד בתוכנית המעגל היותר גדול מזה. ומפתיע שאנחנו נפגשים דווקא בזכות האוכל. בשביל זה הוא יאכל פחזנית בשבילך, ואתה מוציא סינגל חדש עכשיו גם. סינגל חדש, נכון, שבוע הבא, שנקרא בזכותך, וזו בלדה מצמררת. לא, תאכלי. תכף אני אוכל, אין בעיה, אנחנו נגיע גם לזה. תודה רבה. במרוקאית אתה יודע לשיר? כי אתה מרוקאי, הרי צריך לומר. בוודאי. נו, תן שיר לדוגמה. נמצאת איתנו, אפשר להציג? כן, בטח. אבלינה גואל. אבלינה גואל המדהימה, עם סרט חדש. אחותי היפה, נכון. אחותי היפה, ושיר הנושא, אם אני לא טועה, זה שיר של שמעון בוסקילה. מהיום שלחת, כן, של שמעון בוסקילה. אז זה באמת אחד השירים שהפכו גם אצלנו בעדה להמנון. משהו קטן משם. אתה מחפש עבודה חדשה? לא, זה טוב. פיין انتي الحبيبة פיין انتي المويمة غير انتي يا دوينية أول
قاعدين عملوها بيا المولانا يفرج عليا يا ماما دويني يا خليتيني ومشيتيني يا ماما كيفاش خليتيني بلاش وانا من بالهموم ونهار وليالي انا وانا اللي بكيتي عليا طول عمري ما ننساك يا غزالي. בהצלחה בסרט. בהצלחה. וואו, יפה מאוד. ספונטני הולך הכי טוב. תודה רבה. זה רק מוביל אותנו בצורה כל כך טבעית לקטע מהסרט.